אתם הרסתם פה כל חלקה טובה. אתם יודעים איך עם ישראל פורח כשהוא לומד תורה? אתם יודעים, אתם רואים בעלי תשובה, אתם רואים איך הם פורחים. אתם רואים איזה בתים, רבותיי, יש לי תלמידים. יש פה את הרב וקסלר, שהוא הראש הכל שישב עם האברכים. אז והחבר'ה שלי פה, שחזרו בתשובה, בעבר שלהם הם לא היו כאלה חמודים. מה אתה מסתכל, אה? אתה רואה, כולם כאלה, אם אתה מדבר איתו, יש לו ציר הידראולי בראש, אתה מדבר איתו שחקה. תראים את אלה? או-או! אז הוא אומר לי, ואני זוכר איך הם הגיעו, אני יודע מה הם היו. אז הוא אומר לי, הרב, הם נראים כאילו חרדים מבית, אברכי משי. אמרתי לו, יש לך מזל שאתה רואה אותם במצב של המשי, ולא ראית אותם במצב של הנייר לטש. אם היית רואה אותם בעבר, ראית מבין שאנשים עוברים את הכביש כשהם רואים אותם. אתם יודעים מה אני עברתי עם הבחורים האלה? רק השם יודע, מלחמות. מלחמות. מלחמות, אתם לא מבינים איזה מלחמות. מלחמות. הרב, אני הולך, אני קורע אותו, אני זה, אני פה, אני שם, אני עוזב את הישיבה, אני לא מסוגל, יש לי בלבול. אתם לא מבינים, רק השם יודע מה, אני איזה פדגוג, ומה אני עברתי פה. כל אחד שתצביע עליו, זה עוד, אני יכול לכתוב עליו ספר. ספר. ממש ככה. מי עשה את זה? זה הצבא שלך. רבותיי, תארו לעצמכם שכל אותם אנשים שזורקים היום בכלא, על תקיפות ועל רצח ועל אונס ועל סמים ועל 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 הכל השם לכל אנחנו עודים להם. ועל כל אלה רבותיי היו לומדים בישיבות. היה את כל בני הנוער המרוסקים האלה. אתם יודעים את מי צריך לשים בכלא? לא את הילדים האלה. את אלה שהוציאו אותם מתלמודי התורה, את אלה שהוציאו אותם ושמו אותם בקיבוצים, מה הם צריכים להם? אתם הרסתם אותם. כי מה יעשה הנער ולא יחטא עם רחוב כזה?